אש תוקד בקרבי, בעלותי על לבבי בצאתי ממצרים, וכינות העירה יען כי אזכירה בצאתי מירושלים. יש שני מצבים בעם ישראל, או זמן של בצאתי ממצרים, או זמן ירוד כל כך שפל המדרגה, בצאתי מירושלים. ומראה כבוד השם כאש אוכלת לפניי, מראה כבוד השם כאש אוכלת לפניי, לפניי הולכים ענני הכבוד בצאתי ממצרים, וחרב לתושה לטבח נטושה בצאתי מירושלים. אתם קובעים, אומר הקדוש ברוך הוא, איך אני אתנהג איתכם. או שאתם זוכים מראה כבוד השם, מראה כבוד השם, בית המקדש, רבותינו אומרים שנקרא שמו משכן, המשכן הזה שהיה מראה לכולם כמה שכינה שורה בישראל. משכן, הוכחה ברורה שיש שכינה בישראל, מראה כבוד השם, חגים ושבתות ומופתים ואותות בצאתי ממצרים. אבל עכשיו בעוונותינו הרבים, תענית ואבל, ורדוף האבל בצאתי מירושלים. הגמרא מספרת על רבן יוחנן בן זכאי, אחרי החורבן יצא עם תלמידיו וראו איזו נערה אחת שהייתה מחפשת שעורים בין גללי בהמה של ערביים. תראו רבותיי לאיזו שפל המדרגה הגיעו ישראל, שנערה מחפשת שעורים, גם לא חיטים, שעורים, מאכל בהמה, לא פחות ולא יותר, בין גללי בהמה של ערביים. עוד יותר, מצב כל כך ירוד. רבן יוחנן בן זכאי השתומם מאוד מהמראה הזה, אז ניגש אליה, שאל אותה, ביתי, בת מי את? אמרה לו, בת נקדימון בן גוריון. אחד מעשירי ירושלים היה, שמו נקדימון בן גוריון. לא האמין רבן יוחנן בן זכאי. זו הנערה הזו, ביתו של אחד מעשירי ירושלים, מחפשת עכשיו שעורים בין גללי בהמה של ערביים. אמר לתלמידיו, אני זוכר שהייתי בכתובה שלה, בחופה שלה, כמה הוריש לה, כמה אבא שלה נתן לה. שאל אותה, ביתי, איפה הכל הלך? איפה? לא נשאל לך כלום? אמרה לו, הכל, כל הממון, כל הכסף, כל הזהב, מה שהיה לה, הכל בא זה ולקח הכל, לא נשאר כלום. מה אמר באותה שעה רבותיי רבן יוחנן בן זכאי? אם אנחנו היינו רואים את המראה הזה, היינו אומרים, אוי לנו, אוי לנו, היינו מקוננים, היינו בוכים. מה אמר רבן יוחנן בן זכאי? אשריכם ישראל, אשריכם ישראל. שואל המהר"ל מפראג, מה זה אשריכם ישראל? מה זה אשריכם ישראל? זה אשריכם ישראל? זה שהנערה הזאת, בת עשירי, אחד מעשירי ירושלים, עכשיו אין לה מה לאכול, כל מה שהיה לה הכל נלקח ממנה, והיא מחפשת עכשיו שעורים בין גללי בהמה של ערביים, אשריכם ישראל? אומר המהר"ל, שרבן יוחנן בן זכאי בא לחזק אותנו, לחזק את תלמידיו, להשריש בנו אמונה וציפייה לישועה, ולא להתייאש חס ושלום. וכך הוא אמר, כשאתם עושים רצונו של מקום, אתם יכולים לזכות לדגן משמיים וצור יזוב מים. דגן, לחם מן השמיים,
מים יצאו לכם מהסלע, שאתם עושים רצונו של מקום, אז אין שום אומה ולשון יכולה לשלוט בכם. אשריכם ישראל. אבל שאין אתם עושים רצונו של מקום, תראו לאיזו שפל מדרגה אתם יכולים לרדת. זה אשריכם ישראל. אם הגעתם למצב כל כך קשה, שמחפשים שעורים בין גללי בהמה של ערביים, זה שכשאתם אין עושים רצונו של מקום, אז מפה תלמדו. מהזמן הזה תדעו, אם אתם עושים את ההפך, לאיזו דרגה אתם יכולים להגיע. למצב של בצאתי ממצרים או בצאתי מירושלים. תחליטו אתם. אתם מחליטים, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, פסוק אחד אמר לו ככוכבי השמיים, אבל פסוק אחר אומר כעפר הארץ. לקשיא, שעושים רצונו של מקום, אז יש זמן של משה ואהרון הולכים לפניהם, כך קראנו היום, צריך להתבונן בדברים רבותיי. משה יראני, אהרון ינחני. רוצים מנהיגים כאלו קדושים, רוצים מנהיגים טהורים שינהיגו את ישראל. משה ינחני, אהרון, משה יראני, אהרון ינחני. זה בצאתי ממצרים. אבל עכשיו בעוונותינו הרבים ונבוכדנצר ואדריאנוס קצר, בצאתי מירושלים, או ככוכבי השמיים, או כעפר הארץ. או שאתם אשריכם ישראל עושים רצונו של מקום, או השם ירחם, מוסר אותם לגללי בהמה של ערביים, שם מחפשים את השעורים. הגמרא במסכת גיטין מביאה מעשה תנו רבנן, מעשה ברבי יהושע בן חנניה, שהלך לכרך גדול שברומי. אמרו לו, תינוק אחד יש בבית האסורים. רבותיי, שימו לב מה אומרים לו לרבי יהושע בן חנניה. יש תינוק אחד בבית האסורים, יפה עיניים וטוב רואי, וקבוצותיו סדורות לו טלטלים. אריכות של דברים. מה עכשיו אומרים לו לרבי יהושע בן חנניה על התינוק הזה? הוא אסור בבית האסורים. מה אכפת איך אתם מתארים לו אותו? אבל הגמרא מתעכבת על זה. והוא יפה עיניים וטוב רואי, וקבוצותיו סדורות לו טלטלים. הוא מסדר את השערות שלו. איפה הוא נמצא? בבית האסורים. בבית האסורים, שם הוא נמצא, והטלטלים שלו סדורות, קבוצותיו סדורות לו טלטלים. טוב, תפלא. יהושע בן חנניה אמר, נלך, נראה מי זה, מה זה, תינוק אחד. וככה הוא מתנהג בבית האסורים. הלך ועמד על פתח בית האסורים, אמר, מי נתן למשיסה יעקב וישראל לבוזזים? ככה הוא אמר, בפתח של בית האסורים. הוא ציפה מהתינוק הזה שייתן לו תשובה. אם היו שואלים אותנו היום, היו אומרים לנו, תגיד, מה? איך? חורבן הבית, הבית הראשון, הבית השני, מי? מי עשה כך? מי עשה? אנחנו נענה. בית ראשון, נבוזרדן, בית ראשון, גלות בבל, בית שני, טיטוס הרשע, מלכות אדום הרשעה. זה אב, אב זה א' וב', א' זה אדום, ב' בבל. ככה אנחנו היינו עונים, מי נתן? מי הביא את המצב הקשה הזה לעם ישראל? איך כולם גלו, איך כולם שבורים ורצוצים על נערות בבל, שם ישבנו. אמר נבוכדנצר לנבוזרדן, אל תיתן להם לעמוד רגע אחד. אל תיתן להם לעמוד רגע אחד. כי אם הם יעמדו והתפללו לפני השם יתברך, תפילה אחת שלהם מעומקה דליבה, כל התוכנית שלנו תשתבש. תפילה רבותיי. אמר והזהיר אותו
אל תיתן להם לעמוד עד שהם יגיעו לבבל. הגיעו לבבל, תן להם מה שאתה רוצה. כי כל זמן שהם בגלות, יכול הקדוש ברוך הוא להחזיר אותם חזרה. ולכן, על נערות בבל, שם, ישבנו. למה עד עכשיו לא יכלתם לשבת? עד עכשיו לא יכלתם לעמוד? אי אפשר לעמוד. אי אפשר היה לשבת. כי פחדו שמה יעמדו והתפללו לפני השם יתברך, והשם שומע תפילת כל פה. לפעמים בן אדם אומר, מה אני אתפלל, מה אני, מה חיי, אני לא יודע כשום דבר, לא יודע. תשים לב מה אתה אומר בתפילה. אתה בעצמך אומר, כי אתה שומע תפילת כל פה. כל פה שפונה אליך, מבקש ומתחנן ומבקש מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא לא משיב אותו רקע. אז שם ישבנו גם בכינו. ישבו ובכו על נערות בבל. אז אנחנו היינו אומרים, זה טיטוס הרשע, זה נבוכדנצר, זה נבוזרדן, אלה הרשעים, בגללם כל הצער, כל החורבן, כל התאונות, כל המחלות, כל האיסורים, כל מה שקורה, כל המחבלים, כל הרציחות, שם ירחם וישמור ויציל, כל המחלקות בתי חולים מלאות, אין מקום, יושבים חולים במסדרונים, מי נתן, מי עשה את כל זה? זה הרשעים, זה טיטוס, זה נבוכדנצר. הוא שאל, מי נתן למשיסה יעקב? ישראל הבוזזים, ענה אותו תינוק ואמר, הלא השם, זו חתנו לו, ולא אהבו בדרכיו הלוך ולא שמעו בתורתו. אמר תשובה, אמר כבוד הרב, מה שאנשים עונים ברחוב ומה שאנשים מתעסקים זה לא נכון בכלל, לא הבבלים ולא האדום, זו השם, הלא השם, זו חתנו לו, הכל בגללנו. אנחנו קובעים אם בצאתים ממצרים או בצאתים מירושלים. זה המעשים שלנו, הם קובעים. כך ענה אותו תינוק. רבותיי, מה עשה רבי יהושע בן חנניה באותו הרגע? שאל שאלה, מי נתן למשיסה יעקב? ענה, הלא השם, זו חתנו לו. אנחנו אשמים, כבוד הרב. אין מה להאשים, שום כלום. עזוב אותך, לא חמאס, לא ג'יהאד, לא, זה הכל שטויות ואבלים. זה מה שקורה, זה הכל בגללנו. אנחנו אשמים, אבל אשמים אנחנו. שמע את התשובה הזו רבי יהושע בן חנניה, אמר, מובטחני בו שמורה הוראה בישראל, זה התינוק הזה, יהיה גדול. לא סתם גדול, יהיה מורה הוראות בישראל. העבודה, לשון שבועה, שאיני זז מכאן עד שאבדנו בכל ממון שפוסקים עליו. כמה אתם רוצים? כמה אתם רוצים? אני מוכן לבדות אותו. תגידו לי, כמה, מה, במה מדובר? כל ממון שבעולם, אני מוכן לבדות אותו. אמרו עליו, לא זז משם עד שפדאו בממון הרבה. ולא היו ימים מועטים, רבותיי, מי זה התינוק הזה? שרבי יהושע בן חנניה שואל, מי נתן למשיסה יעקב? והוא עונה תשובה ניצחת, אומר, אנחנו אשמים, אנחנו חטאנו להשם. והוא קובע, עובדה זה, הילד הזה יהיה גדול בתורה, אין לי ספק, אני פודה אותו בכל הון שבעולם, ומי הוא אותו תינוק? עד שהיו לו, היו ימים מועטים, עד שהורה הוראה בישראל, אומנו רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול. רבי ישמעאל בן אלישע, שואל המהר"ל מפראג, הסיפור הזה יפה מאוד, אבל מה זה נוגע לחיצוניות של התינוק הזה? מה זה נוגע לסיפור? כאילו לא מתייחסים כרגע לתיאור שתיארו אותו, כאילו זה העלה משהו או הוריד משהו, היפה עיניים הזה, הטוב רואי הזה, הקבוצותיו סדורות לו טלטלים הזה, מה זה נוגע לגדלות שלו?
איך זה קבע לרבי יהושע בן חנניה שצריך ללכת לשאול, לדרוש אחריו בכלל? מה, וכי כל איזה תינוק שנמצא בבית האסורים הולכים גדולי התורה לפדות אותו? להיות מוכנים לשלם כל עון שבעולם כדי להוציא אותו? אלא הוא מסביר כך, רבותיי, אותו תינוק בבית האסורים, ברומי, מלכות רומי הרשעה, אדום השדודה הזאת, טיטוס הרשע הלך והתפאר אצל מלכי רומי, אמר, אני, רק אני יכולתי לנצח אותו, רק אני החרבתי את ביתי. ואותו תינוק בבית האסורים מסדר את עצמו, הכין את עצמו, אני נשאר עדיין יפה עיניים, אני נשאר עדיין טוב רואי, קבוצותיו סדורות. מה בינו לבין עצמו? הוא אומר כך, אם ירדו ישראל עד עדיותה התחתונה, אם הגיעו עד שפל המדרגה, אם יחריבו את הבית, לקחו את הכלים, אלוהמו, צור חסיו בו, ככה מתפאר אותו רשע בבית המקדש, עשה מעשה נבזה ביותר, לקח ספר תורה, עשה דברים נוראים, מה שהגמרא אומרת, ירדו וירדו, ירדו וירדו, עד איפה? עד למטה, ממש למטה. אומר אותו תינוק, אם הגיעו עד למטה, זה בצאתי מירושלים. בצאתי מירושלים, הגיעו עד למטה, צריכים להתכונן. צריכים להכין את עצמנו להיות יפה עיניים, להישאר טוב רואי, להיות עם הקבוצותיו סדורות לא טלטלים. למה? כי אם הגענו עד למטה, עד עפר, אם נעשה תשובה, נתחזק, נעזור לאלוקינו, נעשה את רצונו יתברך, מסור את נפשנו בכל מצווה ומצווה. אמר רבי על מה חרבה ירושלים, גמרא בשבת, אומרת הגמרא על זה שחיללו את השבת, חיללו את השבתות, בשביל זה חרבה ירושלים. אם אנחנו נתחזק בשמירת שבת, נתאמץ ונשתדל ללמוד את ההלכות, יש למתת מלאכות ויש למתת תולדות, ועל כל אב יש 39 תולדות, ויש עוד ועוד הלכות, ויש דברים שבן אדם אין, לא יודע אותם אם לא ילמד אותם. המשנה ברורה בהקדמה של חלק ג' של הלכות שבת כותב שאם האדם לא לומד הלכות שבת בנקל, בקלות, הוא לא מבין, עכשיו יש לו ביד גרעינים ויש לו איזה כמה קליפות וזה, הוא אומר, מה, אני לא רוצה שהקליפות האלה יישארו אצלי ביד, אני רוצה עכשיו לפצח גרעינים, מה אני צריך את הקליפות האלו? אז הוא מוציא את הקליפות האלו מהיד שלו, מוציא את הקליפות מהיד, מוציא את הקליפות מהצלחת, הוא רוצה, זה, הוא אומר, מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? עשיתי איזה משהו לא טוב? בסך הכל אני רוצה שיהיה לי עונג שבת, רוצה את האוכל, רוצה את האוכל, שישאר לו ביד האוכל, אבל הוא לא יודע שיש איסור של בורר. זו המלאכה, לברור פסולת, אתה מוציא את הפסולת מתוך האוכל. בן אדם, אתה מחלל שבת, אני מחלל שבת? מה פתאום, אני קמבנט, מתפלל, שומר, עושה קידוש, אוכל דברים, הכל סעודות וזהו. כן, אבל יש בורר, יש לש, יש דש, יש זורע, יש קוצר, יש מבשל, יש מבשל. אתה לוקח את הסיר, מוציא אותו מהמקרר, רובו לח, רובו לח. ואתה שם אותו על הפלטה, והפלטה מחממת לך אותו, עד שהוא מגיע לשיעור שהיה צולדת בו, אז לפי מרן, שולחן ערוך, אז יש בישול אחר בישול בלח. אתה בישלת בשבת, אני בישלתי בשבת, מה פתאום, יש לי פלטה על ה... אין לי שום מגע, אני לא נוגע בכלל בגז, על מה אתה מדבר בכלל? יש בישול אחר בישול בלח. הפלטה הביאה את התבשיל הזה שרובו לח למצב של יד צולדת בו. אתה בישלת בשבת, אדוני, בישלת בשבת, חיללת שבת. שבת, רבותיי, כמה צריך האדם להיזהר, כמה צריך האדם ללמוד את ההלכות. אם לא לומד אותם, לא לומד אותם, חושב, סומך על עצמו, אז יעיין מה כותב החפץ חיים בהקדמה. אומר בנקל,
בנקל, לפחות פעמיים, לפחות שלוש, זה דיבר על זמנו של החפץ חיים, עוד המוח היה נקי, לא היו בלבולים, היום בעוונותינו רבים, גם חוזרים על זה כמה וכמה, אפילו עשרות פעמים, לפעמים לא שמים לב ונכשלים, בחילולי שבת, לפעמים דאורייתא, דאורייתא, איסור דאורייתא, אדם עובר בשבת איסור דאורייתא, אותו תינוק רבותיי, מסדר את עצמו, שומר על גזרה נכונה, גזרה טובה, אומר אני הכל בסדר, אני בבית האסורים, אני קלו בידי הרשעים הערלים, אבל אני טוב עיניים, אני טוב רואי, אני מסדר את הטלטלים הכל 100%, אני מחכה כל רגע ורגע, למה אתה מחכה כל רגע לרגע? מה אתה מחכה? אתה בבית האסורים, מחכה כי מאמין באמונה שלמה, מאמין באמונה שלמה. אז אומר המהר"ל מפראג, זה מה שגרם לרבי יהושע בן חנניה ללכת לחקור, לטעות על קנקנו של התינוק הזה. זה לא סתם תינוק רבותיי, זה לא סתם תינוק שנמצא בבית האסורים, זה תינוק עם שכל ישר, גלות גלות, איסורים איסורים, צרות צרורות, פיגועים מחבלים, אבל צריכים להישאר עם יפה עיניים, טוב רואי, מבחינה רוחנית, לא להיחלש, לא להישבר. ספרנו אתמול בלילה עוד שנה לחורבן בית המקדש, אבל רבי לוי יצחק מברדיצ'וב כותב שלעתיד לבוא יקראו את מגילת איכה בניגון ויברכו ברכת שהחיינו. כך כותב רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, אומר איך יכול להיות, אבל כל המגילה כולה זה הכל חורבן הבית, אומר יקראו אותה בטעמים אחרים. היום קוראים איך היש ועבדד, העיר הבתי עם, שרתי במדינות, הייתה למס, איפה אנחנו רבותיי? אומר לעתיד לבוא יקראו איך היש ועבדד, פעם איך היש ועבדד, היום העיר רבתי עם, שרתי במדינות, בעבר בחות תבכה, עכשיו הכל אחרת, הכל, אומר כל המגילה כולה, יקראו אותה בניגון ויברכו עליה שהחיינו. זאת מגילת איכה שאנחנו מקוננים היום ובוכים כל פסוק ופסוק, מה שתיאר ירמיה הנביא בזמן החורבן, בזמן הגלות, בוכים בוכים בוכים. אבל עתיד לבוא הכל רבותיי, זה הכוח של עם ישראל, שעם ישראל היום בברכת הלבנה, כתבו הפוסקים רבותיי שברכת הלבנה במוצאי תשעה באב יש לה מעלה גדולה מאוד. אחד הטעמים שלא בירכנו בשבעה ימים מהמולד, כי יש עניין לברך ברכת הלבנה במוצאי תשעה באב. מוצאי תשעה באב, היום בלילה. הנכון הוא מי שיכול לנהוג כן לפי המקובלים, זה שהוא מסיים תפילת ערבית בעזרת השם, אחר כך ינעל נעלי אור. כי בירכנו היום בברכות השחר, לפי מה שפסק מרן, לברך ברכת שעשה לי כל צורכי. זה על נעילת הנעליים. גם שם קובלים, יש טעם אחר, בכלל זה לא קשור מה זה שעשה לי כל צורכי לנעליים. אבל הרב עובדיה זצ"ל פסק, לברך, מברכים. כמה טעמים יש לו, ואחד מהם שהרי במוצאי הצום הוא ינעל נעלי אור. אז בבקשה אדוני, אתה בירכת בבוקר שעשה לי כל צורכי, זה נעלי אור, תנעל נעלי אור. אז אחרי ברכת תפילת ערבית, ינעל נעלי אור, יתעם משהו. לא ילך לברך ברכת הלבנה בצום, בעצב, עם נעלי בד, לא. ייקח איתו, ככה הורינו אצלנו בקהילה, אמרתי לכולם, תביאו אתכם נעליים. אנחנו עושים כיבוד אחרי ערבית, לאט לאט עושים את ההבדלה, ברכת בורא פרי הגפן, המבזיל בין קודש לחול, ותואמים, יש כיבוד, אוכלים, חולצים נעלי בד, נועלים נעלי אור, נוטלים ידיים, יוצאים לברך ברכת הלבנה. וכשאומרים דוד, מלך ישראל, חי וקיים, שאדם יעורר את כל האיברים שלו, כל הגידים שלו. מה דוד מלך ישראל חי? מה אתה מדבר? על מי אתה מדבר? על משיח בן דוד? ישבת עכשיו חורבן הבית, 1951 שנה. מה אתה מדבר? גם אבות אבותינו, הבטיחו להם. ככה אנשים רגילים לומר, שאתה מדבר איתם על הציפייה, על הגאולה. אומר לך, מה אתה מדבר? אני זוכר, עוד לפני 30 שנה, 40 שנה, הזקנים עוד אמרו וזהו. לא! חס ושלום! תישאר יפה עיניים, טוב רואי!
תישאר עם הקבוצותיו סדורות לא טלטלים, תישאר עם האמונה הזאת, אל תפסיד אותה. כי מי שמאמין, מי שיצפה, הגמרא בסנהדרין אומרת, כך מידותיו של הקדוש ברוך הוא. הוא כפר בתחיית המתים, לפיכך לא יקום בתחיית המתים. הוא ציפה, חיכה, איחל, מתי? מתי ריבונו של עולם? מתי זה כבר יקרה? הנה כי לישועתך, אומר השומר אמונים, שצריכים בתפילה לכוון, כי לישועתך קיווינו וציפינו כל היום. אומר, מה זה כל היום? לא כתוב, כי לישועתך קיווינו כל יום. כי לישועתך קיווינו וציפינו כל יום. אלא כתוב, כי לישועתך קיווינו וציפינו כל היום, פירוש כל רגע ביום. לא אומרים כל יום. אם היה אומר כל יום, אז אני בבוקר עושה עכשיו, מצפה לישועה, וכל היום חושב על ה ועל דה. לא אומר, תדקדק במילים, אנשי כנסת הגדולה, כי לישועתך, קיווינו, וציפינו, כל היום, כל רגע ביום. אז במוצאי תשעה באב רבותיי, שמברכים את ברכת הלבנה, ואומרים בקול רם ובשמחה, דוד מלך ישראל חי וקיים, אנחנו מאמינים שעכשיו אנחנו בצאתי מירושלים, חורבן, גלות, צער השכינה, שכינה מתגוללת באפר, צרות, סורים, השם ירחם, עקרים, עקרות, חולים, מתים מיטות משונות, כל מיני דברים, אדם צריך את זה לנתח ביום תשעה באב, אבל זה בסדר, זה עכשיו בגלות, אבל הכל תלוי בנו, אשריכם ישראל, שאתם עושים רצונו של מקום. כל אחד מאיתנו, רבותיי, יכול לשפר את מצב חייו. הוא והכלל, תלוי בנו. אדם אומר, אני כבר די, אני כבר אומר די, זהו, הקדוש ברוך הוא, אני כבר מתפלל לו 20 שנה, 30 שנה, מחכה, מצפה, מייחל, שום דבר, זה לא, זה דיבורים, זה לאנשים גדולים, זה לא לאנשים פשוטים כמוני, חס ושלום. זה הכל תלוי בך. מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחק, דע מה למעלה, מה למעלה, ממך, ממך. אתה עכשיו תלמד תורה, תתחזק, קח על עצמך איזה משהו, קטן, קטן, ביום תשעה באב, זה העיקר, צום, נעליים, אכילה, שתייה, רחיצה, זה לא העיקר של הצום. הרמב״ם כותב שניתן לליבנו, ניקח על עצמנו איזה משהו, אז התחזקנו במשהו, לקחנו על עצמנו איזה דבר, אז דע מה למעלה, אז הקדוש ברוך הוא כבר ההנהגה שלא משתנה, זהו, מה שהיה עד היום, מה שהיה בא לך מלמעלה, דברים לא טובים, עכשיו המעשים שלך, אתה זכית לעזור בתשובה, לקבל על עצמך קבלות, אז הכל ישתנה, הכל ישתפר, יצא מקצה לקצה, זה כשישראל לא עושים רצונו, כעפר הארץ, גללים, שעורים בגללי בהמה של ערביים, אבל אם זוכים לעשות רצונו של מקום, נזכה כולנו לעזור בתשובה שלמה, לעבוד את בוראנו ואת יוצרינו, בסירות נפש, אשריהם של הגבאים, יום כזה של תשעה באב בלי עין הרע, שבים, עם ישראל, על מה עבדה הארץ, על עוזבה מתורתי, הנה, זה, טוב עיניים, טוב רואי, קבוצותיו טלטלים, כולם סודרים, חכים, מתכוננים, מאמינים שזה תלוי בזה. יחיש השם את גאולתנו, שלב משיח צדקנו, יבשר לנו את הגאולה בבניין בית קודשנו ותפארתנו במהרה בימינו, אמן.